אנחנו נמצאים רבותיי באוהל של הצדיק רבי יעקב דדון, בן הסבא למשפטים רבי שלמה דדון, שהיה מעיית עזרת שבדרום מרוקו, הרב למד במרקש, הרב רבי צורה ועירה, הרב היה שוחט מועד, וכמובן הרב עלה כאן לעיר נתיבות, הרב היה לו כאן הרב לרב חבורה, תלמידים שם מלמד אותם, אחד מהדברים המעניינים היה אצל הרב, לא הסתכל במראה, פעם אחת הגיע לקלטו וראה את הצדיק במראה, אמר לה, מי הצדיק? אמר לו, אבא זה אתה, אני גם אני במראה. לקחנו את הקיום הזה, כי תנן ושבר מזה עמודה זרה, ככה והיה פרוש לרב היה מגדל פאות, וזכה כדרכו, והיה לו כאן חבורת תלמידים, זקנים, והיו גם הרב היה כתורסים בחקלאות, בגינון של העיר, שאין פרנסה, ידוע חכמים, ושווים תורה ועירה, פעם מישהו בא לדבר, אמרו, אל תדבר איתי כעת, שלא יהיה חז ושלום גזל. כאן, תצטרכו בתמונה של כל הזקנים, כולם מחייכים מדברים, והרב עיניו אינו מבדים. כעת תראה טוב בזכות הצדיק רבי יעקב דדון. למה עשו לו הדבר פעם את האישה לא תאורה נגע בציון שלו? יצא עליה נחש, אמר רב אליהו שימו גדר, שלא יגעו בציון שלו, קרב נהג בענייני קדושה וטהרה ופרישות. זכרו את הצדיק יגד בעדינו ועד בדבר ישועה ורחמים, זכרו בדרכי הענווה והעירה, כמה הרב היה אוהב תורה, פעם אחת בנו למד אצל רבי שכר. רבי שכר כנראה כאן ישיבה בנתיבות, הבן כנראה לא בדיוק היה בישיבה. אז אבא לא רצה להעיר לבן, אמר לו, מה למדת בני היום בישיבה? בא אלה בעקיפים. ככה ידע לרומן כדקם של זקני דרום מרוקו, אחיו היה רבי ימין, שבעצם רבי ימין היה יד ימינו של רבי אברהם סימן, הדיין במרקש, היה מחלק מן ערב שבת לכל הנזקקים, לא היה בטוח לאומי כמו היום. רבי ימין היה מקבל הכתובות והיה מחלק לכל העניים. רבי ימין קבור עם הרב אקסול, שמשפחה נדירה של בן הדיין, שהיו עוד במרקש, הם חיים חבורה של מרקש, הלכו לעצפה, ויש עוד הרבה מה להעריך עליהם. בכל פעמים מרצון, זכות הצדיק רבי, יד רבי יעקב דדון, שההילולה שלו, תסתכלו רבותיי, באי בשבת יום אחרי בבא סאלי, זכותו יגן בעדינו, ואת כל עם ישראל ונאמר אמן. אמן זכותו, כל המהלך בישראל, נעודו לאדוני כי טוב.